בונה את העבודה בשלבים. שלב ראשון אני מדגימה. בעצם אני מציירת לי על קרטון לא דק, שיהיה יציב. כל אחד יכול לצייר את הדינוזאור שהוא רוצה, שהוא אוהב. יש לי פה צורות שונות. יש פה גם אחד נוסף. יש דינוזאור כזה שהוא יותר גדול כמובן. אפשר להקטין אותו כמו פה בציור. בשלב הנוסף אני בעצם גוזרת לי את כל החלקים. כשכבר יש לי את כל החלקים גזורים, אני פשוט צובעת. מכינה לי פלטת צבעים כזאת שמתחילה את הצביעה. מזיזה הכל הצידה, מתחילה את הצביעה. יכולה לגוון, רק שימו לב שהצביעה פעם תהיה משני הצדדים של המגזרת. משום שבעצם העבודה היא תלת ממדית ונראית מכל כיוון כשמסובבים את הצנצנת. אפשר להכין את העבודה הזאת גם בלי צנצנת זכוכית, תוך פלסטיק כמובן, או אפשר פשוט להשאיר אותה כמו פה, שהיא תוך פלסטלינה פשוטה. כמובן שאני מפזרת פה נצנצים, אפשר סתם לשלב עלים כל מיני ירוקים או נסורת נייר וכאלה. ממשיכה במלאכת הצביעה, כמובן משני הכיוונים. לוקחת גוש של פלסטלינה, יוצרת לי מעין גבעה קטנה, מניחה, ואז אני יכולה בעצם להתחיל לבנות את העבודה. אחרי כמובן שאני אסיים את צביעת כל החלקים, כולל הדינוזאורים שלי פה, יכול להיות מפה, יכול להיות גם מפה. פשוט ונחמד. כמובן יש לי פה גם חלקים נוספים שאני נעזרת בהם להפרדה. נועצת אותם קודם לכן כמובן. ציירת. יכולה לצייר באיזה צבע שאני רק רוצה. יכול להיות תמיד כיד הדמיון. ככל שלי הוא קטן ועדין, כי העבודה בעצם היא גם סוג של עבודה מיניאטורית. ברגע שהחלק הזה מתייבש, אני הופכת. אבל עד אז יש לי חלקים נוספים שאני עוברת לצביעה שלהם. שימו לב. בעצם ובזאת סיימנו. זאת התוצאה הסופית, כשבעצם הוספנו רק את הנצנצים שהוסיפו לקסם של העבודה המתוקה הזאת. אז בהצלחה. כמובן, אל תשכחו להירשם לערוץ.